אין דבר כזה אחדות. ההוא שאמר שהגיע לאחדות משעמם לו, בכלל לא מבין מה זה אחדות. למה לא מבין? לא, זה חשוב. אל תגיד בסדר. מאוד חשוב. זה חשוב אליך, תבין. כי כל הספר הזה מסביר... הוא רק מסביר לי כמה שמות. הספר הזה מסביר את הטעות שלו. למה? כי הוא הגיע לאחדות של נפרדות. הוא אומר שהאחדות פירושו לא לרצות שום דבר. אז אם אתה לא רוצה שום דבר, אז משעמם לך. זה ברור שמשעמם לך אם אתה לא רוצה שום דבר. אבל זה לא אחדות. אחדות זה משהו אחר בכלל. אחדות פירושו שאתה יכול לרצות ולא לרצות בו זמנית. כן, אבל אם באמת לא היה רוצה שום דבר, באמת... אתה לא אמרתי באמת, הוא יודע מה זה באמת. אז מה זה? כי אין דבר, אי אפשר באמת לא לרצות שום דבר. כי באמת זה לרצות ולא לרצות. אי אפשר באמת לא לרצות, אי אפשר באמת להיות במוקדם. אמרתי, אם הוא באמת היה לא רוצה שום דבר, אז... באמת, אם הוא באמת היה לא רוצה, הוא גם היה רוצה. כן. אה? בחינה של ליצנות, כאילו, זה סתם, לא רציני. אה, מה אתה, לא הבנתי, אתה שואל שאלה אחר? אני אומר, מה שהוא אמר, זה בחינה של ליצנות, לא?